יש לי סיבה לשמוח ולחייך. נפלאות דרכי הבורא. הוא נתן לי במתנה את רינה, לקח לי אותה אתמול, ואתמול גם החזיר לי אותה. כן, אני לא מחפש אף אחת אחרת, וגם היא לא. אנחנו מיועדים להיות ביחד לפחות שני גלגולים, ואני מאוד שמח היום לבשר זאת לכולם. כן, אין כמו רינה. היא המלכה שלי, מתנת האל שלי. היא בת האדם שדואג לכל מחסורי, שתומכת בי גם בשעות הקשות ביותר, וסובלת את כל מצבי הרוח שלי בגלל אפוטרופוס רכוש שעשו עליי ילדיי. אבל בקרוב צו האפוטרופוס יסתיים, ואז נוכל לנסוע לחול, לנסוע לצימר, לעשות חיים, כי זה מה שאנחנו צריכים לעשות. 90% מזמני אני תורם לקהילה ומעשר לפרנסתי מאז 12 שנה לאחר מות אבי דוקטור אברמוב מאיר ז"ל. נדרתי נדר אז, בגלל שבורא עולם נתן לי להיות איתו 3 חודשים כשהוא גסס, נדרתי נדר לתרום 90% מזמני. אז כן, גם רינה נמצאת באותו מתחם של תרומה לקהילה. תרומה לקהילה, נתינה לזולת, ואהבת לרעך כמוך. יום מקסים לכולכם ובשורות טובות.